הצלחתי. ובכל זאת כתבתי פוסט, לפי התגובות שהגיעו והיו מאות, רוב התלמידים שלמדו אצל דורה זוכרים מורה קפדנית ומפחידה, אבל הם יודעים היום בדיעבד להעריך כמה באמת היא העניקה להם. ואני, בתוך מערכת חינוך מרובעת, מסגרת נוקשה, פס ייצור, שיבתי ליחס אישי וזכיתי רק בשנתיים למורה לחיים. יצירתית, פורצת מסגרות, חכמה, רגישה ומלאת הומור, והיא קלטה את היכולות שלי ודאגה להעצים אותם באופן אישי. ואני אספר ארבע אנקדוטות שמדגימות את זה. אנקדוטה ראשונה, איך דורה רואה את כל הכיתה ואת כל תלמיד לחוד. בגיל, אני קצת על עצמי, בגיל מאוד רך, אולי לפני כיתה א', אני התעקשתי ללמוד את הבדיחות בעיתונים ברומנית של אבא שלי, ולמדתי את האותיות, ואחר כך הגיעו הביטלס, ואני בעזרת הביטלס למדתי אנגלית, ובזכות האנגלית למדתי על הביטלס. כשהגעתי לכיתה, נדמה לי בכיתה ה' התחלנו ללמוד אנגלית, אני כבר הייתי תלמיד יחסית, בוא נגיד מתקדם. אז תשאלו מאיפה האנגלית שלי? עכשיו כשהגעתי לתיכון הייתי הרבה יותר משוכלל מהתלמיד הממוצע באנגלית. ישבתי בפינה האחורית עם חבר והיו לנו הרבה נושאים לשיחה אישית, והיא אמרה, תשמע, יש לי בעיה איתך. אתה כל הזמן מדבר עם החבר שלך, אבל אני אף פעם לא מצליחה לתפוס אותך על חם. איכשהו גם עם חצי אוזן אתה בעניינים. אבל הבעיה שלי זה החבר שלך. אני, כדי שהוא ילמד יותר טוב, תזוז משם למקום אחר. האנקדוטה השנייה זה ההסכם הג'נטלמני שהיה לי איתה. יום אחד כשכל הכיתה הקריאה עבודות בית, חלקן היה אמור להיות השלמת משפטים בחוברת, דורה עברה לידי ותפסה אותי שאני קורא בעצם מישורות ריקות. לא סיכה. היא קראה לי לשיחה. השיחה הסברתי לה מצב משפחתי ושהתנאים בבית לא כיפים, אז אני לא נשאר שם הרבה להכין שיעורים, ואם באנגלית זה קל לי, אז אני מנסה להתגבר על זה, ואני משקיע במקומות אחרים, ומסתדר. ואז כתוצאה מהשיחה הזאת, היא החליטה לאמץ אותי כמחנכת אישית, משהו שלא היה פעם, היה לי מחנך בכיתה, אבל לא הכרתי אותו, ולקחה עליי אחריות בכל דבר, והיא גם קבעה איתי הסכם ג'נטלמני בלעדי. בכל פעם שאני לא מכין שיעורים, אני עומד מחוץ לכיתה, נותן לה תירוץ טוב באנגלית, נכנס לכיתה וממשיך כאילו כלום. האנקדוטה השלישית שלי איתה, זה סיפור מעניין על... אני לא אתן לו כותרת. יום אחד, אחת הבנות בכיתה שאלה אותי, אתה מוכן לבוק ריוויו של בחר? אני פתאום הבנתי שעוד דבר אני בעוד מקום אני פישלתי, ורצתי מהר לספרייה, מצאתי את הספר הכי דק, היה דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד, קראתי את הפרק הראשון, ואמרתי, טוב, אני בטח אסתדר כבר, יהיה בסדר. ולמחרת הגעתי לבחינה, הגעתי לשאלון, והבנתי שזה אסון. קראתי בשקט לדורה, התוודעתי, התנצלתי ואמרתי שאני לא אצליח לענות על השאלות. אז היא אמרה לי, אוקיי, אז תכתוב ותגיש לי הסבר מפורט, איך הגעת למצב הזה? כתבתי שלושה עמודים של התנצלות, קיבלתי ציון 7. והיא אמרה לי, מגיע לך 10 על הכתיבה, 4 על הסקירה של הספר. זה אנקדוטה אחרונה,
היא השיעור לחיים שאני קיבלתי מדורה, שליוורתי אחר כך כל החיים. אני לא זוכר מה זה היה, אבל הרגזתי אותה. אז עד כדי כך היא צעקה עליי, פקדה עליי תתייצב, ואני עמדתי מול כל הכיתה ומולה, והתחילה לנזוף בי, ואז באיזה רגע מסוים היא הבחינה שעל החגורה שלי כתוב Don't let me down, בתקופה של השיר הזה, והיא עצרה את הנאום, צעקה עליי, You let yourself down, ושחררה אותי. שחררה זה גם במובן של dismissed. וזה היה השיעור שלי לחיים, ומאז לא החזבתי אותה ולא החזבתי את עצמי. תודה רבה.